ליגת הבורסה לניירות ערך. הדבר שני, אנחנו משודרים לקומה 50, יש פה שירותים מעלינו, הם נעולים. אתה רוצה לראות את השירותים, תרד לקומה 4, 20 מדרגות תרד למטה. למה הם חושבים ככה במנהלת האצטדיון, שככה זה אפשר לזלזל באנשים? אם לא היה שירותים ואין ברירה, מילא. אבל יש פה שירותים מעל הראש שלנו, הם נעולים, סגורים, רק למטה. יש הרבה שאלות ותהיות במתקני ספורט באזור תל אביב, שאנחנו גם משדרים בהם, לא תמיד נוח. ולא תמיד נעים לעבוד במקומות האלה, וזה גם לא תמיד ידידותי למשתמש. מוחמד אבו פאני, ראינו אותו ככה מנסה להגניב חיוך קטן, נמצא גם הוא בתקופה טובה, ושלומו מוחמד אבו פאני, אחד השחקנים המשפיעים העונה בהפועל חדרה. משפיעים ביותר, שחקן קישור שהכל עובר דרכו, ואין ספק שאם אתה לוקח את הממוצע שלו במהלך כל המשחקים של הפועל חדרה, הוא השחקן הדומיננטי, הוא השחקן הטוב ביותר של הפועל חדרה בעונה הנוכחית. טוב, אז אמיליו זובס בשער של אלישע לוי, שוב מבט מהיר על המערך של המאמן הוותיק, לואיץ' בשעה מזור, יחפשו לתמוך בדור ז'אן, במיים בלה ובעמית סנאטי ששחקו בחלק הקדמי, מוחמד גדיר ואריאל לזמי, יחכו להזדמנות שלהם. מנהל את המשחק כאן הערב אוהד אסולין, עומר ברבאירו וסער ארבלי, עם שטייפו השופט הרביעי, גל אייבוביץ', הוא שופט המסך הערב עם יוסי בבית. שני הקפטנים, המארח הוא דן מורי, אוסטין אג'ידה הוותיק הוא האורח כאן הערב באצטדיון בלומפילד. גם הפועל חדרה כאן במערך שלה עם אוסטין אג'ידה ועם דיאלה בבידי ויאב רופיקן, שיצטרכו הם להיות דומיננטים במשחק ההתקפה ולתמוך מהקווים. מוחמד אבו פאני, ג'ורג' פוצ'יבה, שניים שירצו לספק את היתרון במרכז המגרש. והזכרנו את הופעת הבכורה של ג'וניור אוזוקווה, האנגלי בן ה-25, שכבש עונה שעברה בדרי סיטי העיר עם 16 שערים ו34 הופעות בכל המסגרות. הוא מושל אליה מקולצ'סטר, הוא גם מושל לכאן, לבני יהודה של אלישע לוי מקולצ'סטר האנגלית, שחקן שלאורך הקריירה שלו, למעט התקופה הטובה בדרי מהליגה הבכירה באירלנד, שיחק בליגות נמוכות באנגליה, כשהגיע לליגה השנייה, שהיא הליגה הרביעית, לא ממש הצליח להרשים. ונזכיר, מדובר בליגה מקצוענית, בליגה החמישית ובליגה השישית באנגליה, הוא הרשים הרבה יותר. ליהודה תהיה זו שתפתח, תתקוף את השער של אוסטין אג'ידה, שתופס את השער הדרומי שמימין. שרון מימר היה מאוד מאוד מרוצה, בעיקר מהתוצאה בשבת האחרונה שקבוצתו גברה 1-0 קטן וחשוב על סקציה נסציון. זמן לצאת לדרך, מחזור ה-22 ליגת הבורסה לניירות ערך. בני יהודה תחפש כאן שוב את שלוש הנקודות אחרי שעשתה את זה כמו גדולה בטדי. יצאנו לדרך, בני יהודה מול הפועל חדרה, שתי קבוצות שמגיעות לכאן אחרי שניצחו במחזור האחרון. אמרת זה הפרש של נקודה בין השתיים. כן. יש גם הפרש של רק שער אחד, אחד מינוס שתיים, השנייה מינוס שלוש ביחס לשערים. כן, הפרש השערים של שתיהן, היתרון להפועל חדרה עם מינוס שני שערים. בני יהודה, רק נזכיר, אז קם את העובדה שהקבוצה האורחת הערב הבקיעה רק 19 שערים העונה. בני יהודה הבקיעה 21 שערים, זאת במספר השערים שהפועל חדרה ספגה מתחילת העונה. הפועל חדרה הגנתית הרבה יותר יעילה ממה שהיא התקפית. יהיה מעניין לראות את אוזוקווה במשחק הזה. בצד השני כבר ראינו פעם אחת את מילאלי מיים בלה, החלוץ הדרום אפריקני שמתנסה לגובה של 1.86 מטר ושיחק בליגת המשנה בפורטוגל. הוא חופשי לבני יהודה. ואיך בני יהודה תפרוץ את קו ההגנה הקשוח
של הפועל חדר הזאת יש שאלה טובה. הנה הוא שם רבח, תופס כבלם את צד שמאל בהגנת הפועל חדרה. אבישי כהן עם כדור החוץ. גולדנברג מצד ימין ובמרכז משחק חסן. נתי נותן כדור טוב, מזור מאבד אותו. למבידי. ניסיון עכשיו להכניס את הכדור הזה לתוך הרחבה. השתלטות טובה. ניסיון ראשון של הפועל חדרה במשחק הזה. זיקרי כבר נותן שם איתות לקורפינקל. הכדור הזה מסיים את ההתקפה. הודעה רשמית שיוצאת מסקסן אס ציונה ברגעים אלה. אמיר תורג'מן שלמה סיים את דרכו במועדון. קבוצה נועלת את טבלת הליגה עם רצף הפסדים כשהיא לא כובשת. חמישה משחקים ברציפות. חמישה משחקים. ההתעקשות של אמיר תורג'מן בסופו של דבר עולה לו. אותו מערך ללא שינוי, ללא חיפוש אופציות אחרות. לא ברור. גורפינקל. עוד כדור שמיועד לזיקרי, אבל זיקרי לא יכול להגיע אליו. בנושא של נס ציונה אני יכול רק לומר דבר אחד. שום מאמן לא יכול לעשות טוב יותר עם חומר השחקנים שיש לו בסקציה נס ציונה. אנחנו אמרנו כמה פעמים, הוא אמר שסקציה משחקת לא רע. שלמה, אתה בעצמך אמרת תקופת זמן מסוימת שמבין קבוצות התחתית היא הטובה והמוכשרת ביותר, הסימן שאפשר. אתה היית איתי? לא, יונתן שידר איתי את המשחק ה-2-2 נגד מ' סמך אשדוד באשדוד. היא הייתה מצוינת. היא הייתה מצוינת. בוא נהיה עכשיו עם בלטקסה, מי מכניס את הכדור? הכדור הזה מוכנס ישירות ליציע. אפילו לא מסכן את השער של אג'ידה. הסימן שלמה שאפשר להצליח יותר, אני חושב שהיה קיבעון בנס ציונה במחזורים האחרונים. אבל זה כבר לא משנה את העובדה. לא משנה, הוא כבר הלך הביתה, הוא מאמן טוב. אני בטוח שהוא נמצא את מקומו, אבל עם חומר השחקנים שיש היום בסקציה נס ציונה, אי אפשר. בכדורגל אין קוסמות. השחקנים חלשים מאוד, לא מתאימים לליגת העל, וזה לא אחד או שניים, זה לצערי הרב. חלק גדול מהשחקנים פשוט אינם מתאימים לליגה הזאת, זה הכל. מורי. זובס עוד לא הגיע לכדור. אליסון. לחץ טוב עכשיו של הפועל חדרה, עמוק בתוך המגרש של בני יהודה. עשרים ואחת שערים הבקיע עונה בני יהודה, חמישה מהם במחצית הראשונה. הפועל חדרה שהבקיע 19, הבקיע שישה שערים במחצית הראשונה. ב-15 דקות הראשונות שלמה הבקיע שער בודד הכי מעט בליגה. פוצ'י וכדור לא מדויק. יהודה עכשיו יוצאת קדים. דורז'אן מחכה להגבהה, הנה זנתי, כדור לא טוב. נתן איזה שהוא החליק שם, תמיד זנתי. זוקווה. סימן שאלה סביב הבחור האנגלי, אבל מדובר בבחור שיודע כדורגל עד כמה הוא יוכל לתרום את חלקו להפועל חדרה. התשובות בקרוב. רבח, זו טעות שלו, הנה ליוויץ' יש לו את רגל שמאל והוא הולך לימין עם הרגל החלשה ועכשיו ההזדמנות, הכדור הזה נבלם. מהלך הגנה מצוין של אבו פאני. טעות של מוסר רבח, אסור שטעות כזאת תקרה. כן, זה קורה, אבל זה קורה לשחקנים יותר גדולים ממנו טעויות כאלה. קצת מוזר שמתאה ליוויץ' דווקא בחר לפנות ימינה בצומת, במקום ללכת ולחפש עם רגל שמאל את הפינה הרחוקה ולפנות שמאלה בצומת. גולדנברג מתופקד בצד ימין, הנה אבו פאני. שעת הבלמים משחקת גבוה, אבל
אבל שאר השחקנים לא ממש עושים תנועה. פוצ'יבי עומד, זיקרי עכשיו מנסה ללכת לעומק, הכדור הזה בכיוונו, דו סנטוס ראשון, ליוויץ' מאבד את זה, פרץ, גורפינק, שלושה ארבעה לבנים עכשיו בתוך הרחבה של זובס, כדור חוץ, בני יהודה ניצחה רק שניים מתוך 16 משחקי הבית האחרונים שלה. אם אתם רוצים את זה בצורה מזוקקת יותר, היא לא ניצחה בבית את חמשת המשחקים האחרונים והפסידה את כל ארבעת המשחקים האחרונים בבלומפילד. זה לא בית, זה כלוב זהב, נכון שלמה? באמת שאתה בא לפה ואתה רואה כמה האצטדיון הזה גדול על הקבוצה הזאת, אז אתה לא יכול להימנע ולא להביע את דעתך שבאמת המגרש הזה מאוד מאוד קשה עבור קבוצה כמו בני יהודה עם יהוד חד. מהביתה, והכדור הזה עולה גבוה, ניסיון ראשון הערב, יש קרן. גיא גולדנברג אוהב להגיע מאחור, אם זה מהכנף זה הרבה יותר יעיל במקרה שלו, והם יודעים את זה, הוא עדי הפועל חדרה, הם ראו אותו כובש פעמיים ולא פחות חשוב גם מבשל שני שערים מאוד. כן, אליאל פרץ. תמין חסן גם הוא בתוך הרחבה מחכה להגבהה. זוקווה, מיימבלה, רביטי עוד מעט יחזור אל העמדה הטבעית שלו, בינתיים אבו פאני, שימו לב למיללי מיימבלה, הולך תוך ימינה, הולך שמאלה, כדור רוחב. וואה, זה כדור חזק ש... לדעתי קצת מקשה על רבח. רוח בכזה טיל זה לא נעים. פעם נוספת זה נת... ליוויץ'. קוינג בכדור טוב לעומק, אבל פוצ'י ומחסה. פרץ, הסתבך מעט. עדיין לא ראינו כדורים בכיוונו של דור ז'אן. אנחנו בתוך הדקה העשירית כאן הערב המחזור ה-22 בליגת הבורסה לניירות ערך. עמית זנתי, מיימבלה ולויץ'. עכשיו מיימבלה פעם נוספת, לויץ' יודע לבעוט, בועט טוב! הצלה גדולה של אג'ידה! זהו מתאה לויץ', וראינו איזה רגל נהדרת יש לו. כבש גם בטדי, הוא זה שהחל את המהפך מול ביתר ירושלים. יופי של ביתר. ושמאל טובה יש לו. אבל אג'ידה מגיב טוב פה לכדור הזה. הוא יורד נכון לכדור, עודף את הכדור הצידה. אפילו שזה קרן, אבל עדיפה טובה מאוד. ותגובה טובה מאוד של אג'ידה. אחד הדרכים לפצח הגנה צפופה זה להעיז לבעוט מטווחים מחוץ לרחבת ה-16, וזה נכון. משהו שאנחנו לא רואים הרבה בכדורגל שלנו. לא בועטים הרבה לשער. לא בועטים. אבישי כהן, לואיץ', עושה את זה מהר בנגיעה אחת. יהודה רוצה גול. אני אוהב את ההצטרפות של דן מורי, הוא יודע לנגוח. ואתם יכולים בפעם הראשונה לבחור את הקבוצה השולטת במשחק הזה. שלחו את המילה שולטת את פנירתכם לפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט. שובר. לטאם איירליינס, טיסות ישירות מתל אביב לאמריקה הלטינית. יותר מ-120 יעדים ביבשת. מזמינים שלושה חברים שרוצים להירשם לאפליקציית ילו וצוברים 20 שקלים מתנה עבור כל חבר שמצטרף. על מים חמים לא מתפושרים. ועכשיו, במבצע מיוחד ללקוחות המסרגז. הדרך שלך להייטק מתחילה במכינה יהודית להנדסה באקדמית כנרת. הנה הזדמנות, כדור טוב של פרץ, חצי מטר מעל השער של זובס. אבל אפשר להכניס את זה לקטגוריה של האיומים.
ניסיונות כיבוש. או איום. למה איום? לא למסגרת, אבל זה איום. למה להשתמש ב... ככה אנחנו מקבלים על המרקם. ניסיונות כיבוש. או ניסיונות הפקעה. זה בסדר. בוא נהיה חיובים. למה צריך להאם? סמנטיקה. זה כמו ישראל מלחמה, אחד משירי העידוד היותר מפורסמים של הנבחרת העצובה שלנו. כן. לא צריך מלחמות, חבר'ה. יש לנו מספיק מלחמות בחיים שלנו. אלה אל ישראל מספיק. הוא קשה לך. הנה אבישי כהן, עוד אחד שיודע לבעוט ממרחק. עכשיו הוא מנסה את זה. לא ככה. קצת פחות מוצלח. ניצחון כאן על הפועל הפולה בגביע המדינה בשמינית הגמר. ראינו כאן טיל שלו מ-35 מטרים. זהו, זה נתי כמובן, אבל אבישי כהן שחרר פצצה על העמוד של הפועל הפולה. גם שרון מימר האורח וגם אלישע לוי המארח, שניהם על הרגליים. נאחל לשרון מימר שישיג קריירה כמו של אלישע לוי. גופינקל מחכה. זיקרי, מופן, עושה את זה נכון, אלה הבבידי. כמה חכם הבחור הזה. הנה די על הבבידי, נמוך. כמה חוכמה איז במשחק שלו. דבר של החברים שלו לא מנצלים את זה לטובת הקבוצה. עוד כדור לבבידי. יכול להקביע את זה פינגיה אחת, זה מה שהוא עושה. והכדור נדף שם. הוריד מזיקרי. ועדיין, כן. לזיקרי היה חוסר מזל, כי מהכדור הזה היה מגיע אליו, זה היה מעניין. לא בטוח. לא? הטכניקה של הביתה שלו לא כל כך טובה. מהאוויר, הכוונה שלי כדורים שקרים באוויר. פרץ רוצה לבעוט. טוב, שתי בעיטות שלו, אחת חצי מטר מעל השער, אחת מטר מעל, אני מניח שהבעה תהיה חצי מטר מתחת למשקוף. בוא נקווה שזה כן, שאתה צודק. אבל אני אוהב את האיומים האלה שהולכים לאזור השער, זה בסדר. צריך להוריד את הגוף יותר, צריך לקמן קצת יותר. אבל זה טוב, חייבים לבעוט מרחוק. הרבה שערים מופקעים מטווחים כאלה. אתה יודע, לפעמים עושים לך ביתה שאתה אפילו לא חושב עליה. לא חרם על הראש של אייל פרץ, הכניס שם ראש למקום אסור. לבבידי. זוכר את הביתה של יוג'ין אנסר בשבת נגד מכבי תל אביב? כן. אתה, הוא כיוון את הביתה הזאת, אתה חושב? הוא עבד את זה באימונים? אינסטינקט. אינסטינקט. אבל איך כדור הלך, ראית איך הכדור הלך? בין חיבורי השער, יכול להיות... לא ראיתי את המשחק. אז זה אותו עניין, אתה יודע, זה כדורגלן צריך לדעת לבעוט לשער. לא. הנה הוא שם רבח. איפשהו נמצא קשה לבעוט לשער, אבל אולי עוד מעט זה יקרה. לא ראינו הרבה זמן התקפה של בני יהודה. יש פה שליטה, לפחות בכדור, של הפועל חדרה, אוהדי בני יהודה לא אוהבים את זה. גופינקל מחכה לכדור עומק. כהן, פרץ. לא בטוח שליאל פרץ החליט מה הוא עושה עם הכדור הזה. לבבידי לא מגיע. ועכשיו מלעלים האמבלה. נאבד אותו. ובני יהודה מרוויחה את הכדור בחזרה. דן מורי. אליסון דו סנטוס. הנה אבישי כהן. ויש לו גם את עמית זנתי. עכשיו הוא מתחיל את המסע שלו, אבל מקבל את התיקול הנקי הזה. הטענות לא עושות רושם על אסולין השופט. אבו פני. אוי, מאבד את זה בקלות. למה? דורז'אן, לדעתי נגיעה ראשונה שלו בכדור. פוצ'יבה, אוזוקווה, ושוב ג'ורג' פוצ'יבה. כמה איבודי כדור בדקה האחרונה. פוצ'יבה חלש מאוד, הוא לא מדייק בכלל. המון איבודי כדורים לפוצ'יבה. פוצ'יבה. פוצ'יבה. זה אמריקאי. שחקן לא מעניין, גם בקולג'ים, בארצות הברית. גם ב-MLS, בעיקר בקבוצות מילואים. גם בליגת המשנה האמריקאית, יש כזאת. הנה כדור הרוחב, ראשון
קרין חסן זה חוץ. טקסה עם כדור חוץ לבני יהודה. הזכרנו את ה-0-0 בסיבוב הקודם, בגביע המדינה בסיבוב חטא, הפועל חדרה הפסידה לבני יהודה 2-0, דור ז'אן כבש אז יחד עם עמית זנתי, והמשחק הסתיים בתום 120 דקות, עם ניצחון 2-0 לבני יהודה, אחרי ש-90 הדקות הסתיימו ללא שערים. בסך הכל עד היום 33 מפגשים, בני יהודה עם 16 ניצחונות, הפועל חדרה עם 7, 10 משחקים לא הוכרעו. יאל פרץ, זה מעניין, הנה זיקרי, פוצ'יבה, זה כדור שהיה צריך להגיע חד יותר ללבבידי. לבבידי החליט שהכדור הזה חוזר אליו. גם, גם לרבידי מהווה גורם מאוד מאוד מפתיע בעונה הזאת. לטובה. לטובה, בהחלט לטובה. גם העונה שעברה הייתה טובה. כן, אבל השנה עוד יותר טובה. תראה, הוא כל הזמן תומך בהתקפה, הוא לא שחקן שנשאר מאחור, הוא מנצל את המשחק של שלושה בלמים, שהוא כל הזמן רץ קדימה, יוצר אפשרויות מסירה לאגף ימין, פותח את המשחק יפה, מטביע את הכדורים יפה, בסך הכל... לא במקרה קבוצות, גם מכבי חיפה, לפני שהיא רכשה את המגן הימני, גם חשבה אולי על לבבידי. מבוקה נותן הצגה במדעים הקבוצה. כן, אבל אני עד עכשיו לא מבין משמע מה צריכים להביא מגן ספרדי, מגן ימני. מסתרות דרכי הכדורגל. לבבידי לא מבין על מה ולמה. הוא והסולין בעניין הזה לא משדרים על אותו גל. אנחנו עומדים להיכנס כאן לדקה ה-20. יתרון כליל להפועל חדרה באיכות המשחק. אני לא חושב. אני חושב שהמשחק הוא שקול ברוב שלביו, אין פה מי מהקבוצות טובה יותר. יתרון כליל. כליל. בואו נראה את ההתקפה הכלילה הזו, שלמה, זהו מטל יוויץ'. אישי כהן, יש לו דריבל טוב, אבל גורפינקל לא מוותר לו. אליאל פרץ, אבו פני, מקבל בחזרה כדור טוב של פרץ. 3 מול 3. מוחמד אבו פני מוביל את ההתקפה, אוזוקווה, זה הולך לזיקרי! וזובס שם מצליח לתקן. לא הייתה יציאה בטוחה של זובס, הוא לא הלך בהחלטה בצורה נחושה לקחת את הקבוצה הזאת. המסירה הייתה טובה, ואני חושב שבסך הכל זובס היה צריך להגיב יותר מהר ויותר חזק. הוא לא היה בטוח ביציאה שלו, למזלו זה נגמר כך. לדעתי הוא יגיב טוב יותר בפעם הבאה, הוא נרדם עד עכשיו, הוא כמעט ולא עשה, לא נאלץ לעשות שום דבר. כן. שהוא קצת התקרר. שוב אבישי כהן. דור ז'אן. מה השערים בארבעת המחזורים האחרונים? לואיץ' רואה ג'אן פנוי. השחקן הכי טוב של בני יהודה לואיץ'. שחקן. יש לו המון טכניקה. ממש. יש לו ביתה טובה, יש לו שמאל טובה בכלל, יופי של שחקן. שי מזור, מלטקסה. עוד אחד מהשמאליים של בני יהודה. מסגרת טובה, משחק ההגנה של פוצ'יבי הוא מצוין, הוא תוספת כוח במרכז המגרש להפועל חדרה, והחזרה שלו מפציעה תייצב את הקבוצה הזו. הנה ההזדמנות, מיים בלה, עובר עבירה. הוא יצא בחרוז. פה הזדמנות לבחור את הקבוצה השולטת בזמן שהסולין נוזף במיים בלה. אתם יכולים לשלוח את המילה שולטת ואת
נזכיר אתכם לפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט, ואולי תזכו בשובר מתנת. יס פלנט, חוויית הקולנוע הטובה בעולם. ניקולטי, קולקציה מרהיבה של עיצוב איטלקי. ניקולטי. מתלבטים איזו משכנתא לקחת? יועצי המשכנתאות של בנק הפועלים מלווים אתכם בכל החלטה. משק האנרגיה של ישראל זקוק למהנדסים. הנדסת אנרגיה, גז ונפט באקדמית כנרת. ינלוויץ', באיזו אלגנטיות הוא עושה את הסיבוב. מנבט כדור. קורה, גורפינקל משאיר את לואיץ' מאחור, עדיין גורפינקל. פועל חדרה ספגה 6 הפסדים ב-11 המחזורים האחרונים. סך הכל עונה עם יכולת סבירה במשחקי החוץ. יש מה 3 ניצחונות חוץ, 4 תוצאות תיקו ו3 הפסדים. נמצאת במשחק החוץ האחרון שלה אצל מכבי נתניה, כאן שהיא גם מארחת, הגיעה אחרי 3 משחקי חוץ, בהם היא ניצחה פעמיים וסיימה פעם אחת בתיקו. עברנו את אמצע המחצית הראשונה, שוויסאם רבח נותן את הכדור לגורפינקל. בדקות האחרונות בעיקר רואים תנועה בכיוון האגף השמאלי של התקפת הפועל חדרה. לבבידי מחכה שגם כדורים יגיעו אליו. אליאל פרץ. גולדנברג. כדור לא טוב של ירין חסן. אליסון דו סנטוס. פוצ'יבה שדיברת עליו, הוא מחליף את סלומון שיש לו צהובים צהובים, אבל המשחקים שלו האחרונים נהדרים, והוא שחקן הרבה הרבה יותר טוב מפוצ'יבה. אני רואה ערב את פוצ'יבה עושה עבודה טובה מבחינה הגנתית כמו שאמרתי. אני מאמן ויצא לבחור בין השניים, סולומון דניאל, סולומון דניאל שחקן רב גווני, הוא גם יודע לשחק לא רק להפריע. הנה לבבידי, יש לו קצת בעיה למי למסור את הכדור הזה, בוחר בירין חסן. מישהו צריך לתת בוסט למשחק. כן, הוא מתנהג בעצלתיים. אין קצב, משחק ככה, אתה יודע. זה כבר מזכיר לי את האורי גוטמן מול יוסי אבוקסיס בסיבוב הקודם. שהפועל חדרה אחד בני יהודה. לא, זה יותר גרוע. זיקרי, איזה כדור! פרץ בועט, 1-0 הפועל חדרה! איזה יופי של שער! קומבינציה מהסרטים! זיקרי מבשל, אליאל פרץ, חוב כובש, משחק שני ברציפות, זה קורה בדקה 25. אתה יודע מה, היתרון מוצדק לקבוצה שסיכנה יותר פעמים את השער. היא סיכנה יותר, זה נכון. שער מדהים ביופיו, זיקרי נתן פה כדור של אומן. משאיר את פרץ ממש מול שער חשוף, ופרץ כמו פרץ, מבקיע את השער. יש לו כבר את השער השני, בשבוע השני שלו, שהוא חוזר חזרה אחרי פציעה. בחרנו לדבר בו. שער שני תוך 4 ימים. תוך 4 ימים. בחרנו לדבר עליו, הוא מצדיק את הקרדיט שנתנו לו לפני תחילת המשחק עם שער יפהפה, ביצוע מושלם של זיקרי, ומגיע לו מחמאות על המסירה הזאת. אפשר לראות את זה עוד פעם. לשער, עוד פעם ועוד פעם ושוב ושוב. שער מספר 5 העונה לאליאל פרץ, בישול שני העונה לרועי זיקרי, יופי של גול להפועל חדרה. חדשי משחק, היתרון של האורחים. סך הכל שער חוץ 9 שכובשת העונה הפועל חדרה.
עכשיו, בני יהודה צריך לחפש את שער השוויון. כן, אבל תראה, משחק כל כך לאט, כל כך שקוף. אין שום הפתעה במשחק של בני יהודה, היא משחקת. היא משחקת לאט מדי, המעברים שלה איטיים מדי, יש פה עבירה. שלא זוקו. זוקו. ג'וניור אוזוקו. עם העבירה הזו על אליסיו דו סנטוס. נאו אליאל פרץ. טוב מצוין. מחמישה שערים ב-11 הופעות. לא לשכוח, כבש בחודש ספטמבר את השער הקודם, עוד לפני השער שכבש בשבת, שער הניצחון. על סקציה נסיון שבדיעבד גם היה השער שהוביל לפיתוריו של אמיר טורג'מן בין היתר. גרוזה מורחק, לא מספיק טוב, יהודה מרוויחה אותו. יהודה לא מספיק טובה בדקות האלה, ממש מספיק, לא מספיק טובה. הוסיפו לאותו שער ניצחון של אייל פרץ את הניצחון אתמול של מסע מחשדוד על הסקציה 2-0, אז נבין עד כמה מצבה של הסקציה בעייתי. כמו שאמרנו ודיווחנו מוקדם יותר, הנהלת המועדון הודיע ממש לפני שעה קלה על סיום עבודתו של אמיר טורג'מן כמאמן של סקציה נס ציון, אז מה שעוד מאמן הולך הביתה בליגת הבורסה לניירות ערך. חסן יופי של כדור, צריך להיות ההזדמנות, קורפינגל מיישר אותו, דו סנטוס מרחיק. ב-14 קבוצות שלמה העונה הזו, 8 קבוצות החליפו מאמנים בליגה הבחירה שלנו, ליגת הבורסה לניירות ערך. אוסטין ג'ידה כמעט ומועד שם. ראית את המשחק הגנה של חדרה, 3 שחקנים כתומים, סליחה, 3 שחקנים לבנים על כתום אחד, בכל מקום, אתה רואה את הלחץ שמפעילים על שחקני בני יהודה, הם נותנים להם אפשרות להסתובב עם הפנים לשער אפילו. אני עוד רואה את זה בחלק המגרש של בני יהודה, אבל בינתיים זה נעתי. למרכז, איזו טעות ואיזו החמצה גדולה של מיים בלה, ועכשיו זה לא נכנס עם הניסיון של מזור, ובני יהודה מתחילה את זה מחדש. לא להאמין, איזו טעות נוראית של אוסטין אג'ידה. אני מקווה עבורו שאת, אבל אני מקווה עבורו שאת הפדיחות שלו לערב הזה הוא סיים. אבל הוא תיקן את עצמו עם הצלה נפלאה. הוא יגרף את הכדור, הוא הספיק להגיע ולהדוף את הכדור. הוא הציל פה, הוא היה צריך להגיע לזה, אחרי הטעות שלו, הוא הציל את השאר. רגע, בואו נקבל עכשיו את המתפרצת. זה הולך לזיקי, אליסון דו סנטוס מצליח למנוע שם את המתפרצת, ויש רקע לעבירה, ואנחנו על קר הדשא אצל יגאל גולדשטיין. רגע, בואו נראה שוב את הטעות של ג'ידה. אולי זה גולדנברג שם. ומיד נקבל גם את הטעות שלו וגם את ההצלה בתוך הרחבה. הנה זה נתי, ותראו כאן את חגי גולדנברג מציל את הפועל חדרה. טעות נוראית של אוסטין ג'ידה. טוב, יגאל, ספר לנו מה קורה בגזרה שלך. כן, אז לא כל כך קר כאן למטה, אבל את המשחק הזה אלישע לוי התחיל למעיל, כמו שאתם יכולים לראות לאחר ספיגת השאר, את המעיל הוא כבר הוריד, וגם את הפתקים שהיו לו על היד הוא שם על הספסל, כועס מאוד על מרכז ההגנה שלו, איך אליאל פרץ נותר לבד, איך בקישור האחורי לא הגיעו לזה, מדבר על כך, אומר לספסל, ראינו את זה בווידאו, אבל לא הצליחו לתרגם את זה כאן על המגרש. ראיתי את הפריצה קודם של זנאטי, קורא לו קודם אליישע לוי, וקש ממנו יותר פעולות תקפיות, והוא גם מעלה שחקנים להתחמם, ביניהם אריאל אזמי. כן, אריאל אזמי אחד הטובים בתקופה האחרונה בבני יהודה. ג'וניור אוזוקווה לא מרשים בכלל. רק התחיל. בסדר. שלמה, זרים שמגיעים בחודש ינואר, בחלון העברות של ינואר זה 50-50.
אני לא יכול להשוות אותו ללוסיו למשל, אני לא חושב שלוסיו... הוא חופשי, יש שם שריקה לעבירה. אני חושב שלוסיו שחקן הרבה הרבה יותר טוב מאזוקה. יאללה בבידי, מקבל התנצלות משי מזור, שיקבל עכשיו עוד נזיקה כאן מיועד אסולין, בתמותו של כרטיס צהוב. ספתח הצהובים אצלנו כאן החל, אתם יכולים לבחור את הקבוצה השולטת, שלחו את המילה שולטת, ואולי תזכו בשובר מתנת. מזמינים וצוברים מקוינס בכל משלוח. פולו רלף לורן, חנות הדגל, קניון רמת אביב. כלל ור, ביטוח רכב עם יישומון ומצלמה לתיעוד התאונה. ביטוח שמבין מה חשוב למבוטח. שלמות זה גול ניצחון בדקה ה-96. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. מי תגיע ראשונה ליעד הבא? ליהודה לשוויון או הפועל חדר התכפיל? האם בלה מאבד את הכדור הזה? פרץ? לא, פחות מדויק. סגס. אני אוהב את המשחק של אליאל פרץ שעושה את זה בנגיעה אחת. קבי תל אביב תוכל להרוויח אותו בחזרה אליה, כשחקן בשל מאוד. אבא בידי. במשחק שלה. אני חושב שהקהל של בני יהודה פחות אוהב את העניין הזה. מתן בלטקסה מחדש משחק. מורי. אליסון קצת נלחץ. זובס הרבה יותר רגוע. הנה הברזילה. ז'אן. אבישי כהן. את משחק ההגנה, איך פול חדרה עומדת נכון על המגרש. את הטעות שהוא עושה. ושוב אליסון דו סנטוס עושה טעות, הוא טוען שהייתה עבירה של אוזוקווה. זהו, זיקרי. פרץ, פוגשי וחטף שחבטה בגב, הוא על קר הדשא, ועכשיו אליאל פרץ יוציא כדור ויאפשר גם טיפול בג'ורג' פוצ'יבה שנפגע. צריך לראות את הכניסה הזו כאן. שם הזור קשוח, ניסה להגיע לכדור וג'ורג' פוצ'יבה בחור חזק. בחור חזק, הוא יקום. הצו הראשון במשחק הוא שי מזור. תראה את הרעמת שיער שיש לו. לפושיבה? כן. מסתבר שאפשר. הגיע בדיוק לפני שנה, בחלון העברות של ינואר 2019 מוויבורג, דנית. שחק ב-MLS בפורטלנד, פורטלנד טימברס, בעיקר בקבוצת המילואים שלה, ועשה קריירה בליגת הקולג'י. יש עוד 9 דקות עד לסיום המחצית הראשונה. אל
אלישע לוי, אני רואה שמתכנן, יכול להיות חילוף, עוד מעט נדע. זוקווה. נדע טובה להגנה של טמבי סאגס. מיים בלה. ליוויץ'. פינגיה אחת לבלטקסה. איפה מהירות בהתקפה של בני יהודה? בני יהודה חולמת. גם בלטקסה היום, זה לא אותו בלטקסה שאנחנו מכירים, הוא פחות טוב היום. פחות תומך בהתקפה מצד שמאל. זה לא... איך את האמת, אני ציפיתי מבני יהודה אחרי הניצחון המרשים שלהם. ציפיתי להרבה יותר היום מהמשחק שלה. היא היום מאוד מאוד איטית, מאוד מאוד שקופה. אין שום הפתעה במשחק שלה. להפך, שקופה מאוד. זה נתי. הוא לפחות ניסה להפתיע. לא צלח. אבו פאן. אליסון דו סנטוס, סופק את העבירה מזוקווה. בלטקסה. מזור. דורז'אן. הולך על בטוח. מסירה הזו לאבישי כהן. הקהל של בני יהודה מתחיל להפעיל כאן לחץ, הוא לא אוהב את העובדה שהקבוצה שלו כמעט ולא מסכנת את השער. תראה כמה האיטיות במשחק שלה. עם כזאת איטיות הם לא יוכלו לפרוץ את ההגנה היעילה של הפועל חדרה. שום מסירה כפולה, שום ניסיון של התקפה מעניינת. טוב של אבישי כהן וזיקרי על קר הדשא. זו יכולה להיות ההזדמנות, לואיץ' וליוויץ' כשהתקפה הזאת יצא לדרך מחדש. אבישי כהן, דורז'אן, עכשיו יטפלו ברוי זיקרי ששרוע כאן מאז התיקול של אבישי כהן לפני 30 שניות. רוי זיקרי זה שבישל בדקה 25 את שער היתרון של אליאל פרט לזכותה של הפועל חדרה. אוסטין אג'ידה לא אהב את העובדה שאסור להמשיך להמשיך. הנה שוב התיקון הזה, תפילה לא טובה של רוי זיקרי, אבל לא הייתה אווירה של אבישי כהן. בזמן שאנחנו רואים את זיקרי, שרון מימר מתדרך את ג'וניור וזוקווה. שרון של אליאל פרץ, איזו טעות שם, ומורי ברגע האחרון מתעשת. ממש, ממש, ממש במין שנייה האחרונה. מה שעברה אליאל פרץ, כבש 4 שערי ליגה. העונה הזו הוא כבר חוצה את הרף הזה, מעמיד אותו על 5. נזכיר, בעקבות הפציעה הארוכה שלו, בפעם האחרונה שהוא כבש, זה היה ב-22 בספטמבר. העונה הזו, זה קרה במחזור הרביעי, בניצחון על הפועל חיפה בסמי עופר 2-1. הנה, כובש מול נס ציונה בשבת, והערב כאן, מול בני יהודה. בלה. גם הוא לא מרשים, שלמה. לא אוזוקווה ולא מיים בלה. זיקרי. במקום להביא זרים כאלה, אני אומר לך עוד פעם, אני אמרתי את זה כבר הרבה שנים, תתנו לילדים שגדלו במועדון שלכם את ההזדמנויות, הם יהיו יותר טובים, תאמין לי. פה יהיה צהוב. גולדנברג מתאושש, אתם בוחרים את הקבוצה השולטת ואולי, אולי זוכרים ב... שלום. Everything
שני זוגות משקפי ראייה עם עדשות פרו אופטיק ב-400 שקלים. יס פלנט, חוויית הקולנוע הטובה בעולם. לג'ונגל שבכביש ולג'ונגל האמיתי. לנד רובר דיסקאברי ספורט החדשה. טוב, הפועל חדרה במשחק ההגנה שלה פשוט עושה בית ספר לבני יהודה. סנטי, ראית שום דבר, כלום. גם ז'אן היום לא פוגע, אתה לא רואה את ז'אן, אתה לא סנטי. החדש הגיע, חבל הזמן. מהים בולה. דור ז'אן, שלומו, בקושי נגע בכדור. אגב, מהים בולה זה לא נעים בולה. מהים? לא נעים בולה. לא נעים בולה ולא בטיח. סולין, מעניק את הכדור הזה לבני יהודה. בדקה 25, אליאל פרץ. הנה הוא זוקווה, מאבד כדור. פאול נגדו. זוקווה. מה שטוב למיימבולה, אותו דבר לא זוקווה. הייתה לי תחושה של איש הלוי עומד לבצע חילוף, הוא כנראה יבצע חילוף בכלל פתיחת המחצית השנייה. פוצ'יבה מקבל כאן הזרה האחרונה. אתה יודע, אני אוהב את תנועות הידיים האלה של השופטים, הפעם האחרונה הזו. אל תאמר פעם אחרונה, שלוף צהוב, זה לא יקרה עוד פעם. כדור הרוחב של זנאטי. מה הוא רוצה לעשות? אתה יכול להגיד לי? אתה צריך לשאול אותו שלו. מה הוא רוצה לעשות? גורפינקל מחכה שיהיה שחקן בפוזיציה טובה למסור לו את הכדור הזה. גורפינקל דיאלה בבידי. אולי ממורי תגיע התקווה של בני יהודה, הנה עולה למעלה. ליוויץ' רבח. מה שאנחנו לא רואים את בני יהודה מאתגרת את ההגנה של הפועל חדרה, גם מוסם רבח, גם ירין חסן וגם חגי גולדנברג. עושים מה שבא להם. שלישיית בטון. גם שני המגינים, גם גופינקל, גם לרבידי, עושים עבודה טובה. והכדור הזה מגולדנברג לזיקרי, שמתחיל את הצעדים המהירים שלו. פוצ'יבה. אליאל פרץ, לרבידי פנוי מימין. פרץ, מרוויח עוד כמה שניות, אנחנו מתקרבים אל סיום 45 הדקות במשחק הזה. 20 דקות היתרון של הפועל חדרה מחזיק מעמד. באמת חכו למחצית שער יפהפה של התקפת הפועל חדרה עם זיקרי ואליאל פרץ. זוקווה, פרץ, גורפינקל, דקה אחת, זאת תוספת. תראו את הפריצה הזו שלו, אבל אין שם אף אחד בחתום, ויש את גורפינקל ויש את זנאטי שמצליח, וזאת תהיה קרן. האם אוהד אסולין יאפשר? כן, יש לו עוד 20 שניות, עוד לא הגיע הזמן בכלל. אין עוד הצריכה למהר. צריכה למהר, היא תוציא את הביתת קרן והוא יסיים את המחצית. כן, ליוויץ' לא מכניסים את ביתת קרן שלו? אפשר. אפשר? כן. ליוויץ', כדור טוב, הנה
סוף מצא מושר, פעול הרווחה של דורשן. והמחצית מסתיימת עם אחת ההחמצות מסמרות השיער שראינו העונה. יואו, איזו החמצה. פגע ברגל החיצונית. עם הרגל החיצונית, עם הפס, אם הוא הולך עם כף רגל פתוחה, הוא עושה פה שער, הוא עושה שוויון. אליאל פרץ במרכז המגרש עם הכדור, יוציא את המחצית השנייה לדרך, כל אחד כאן וסדר הפעולות שלו לפני השריקה הראשונה שלו עד הסולין, שגם הוא מסגל לעצמו. תפו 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 וחמסה חמסה חמסה, ובלי העין הרע. מחצית שנייה, המחזור ה-22 ליגת הבורסה לניירות ערך. יצאנו לדרך, בני יהודה שתתקוף שמאלה תרצה להיראות הרבה יותר טוב מכפי שנראתה ב-45 הדקות הראשונות. אליאל פרץ, דקה 25, מעניק את היתרון לאורחים מחדרה. אני רוצה לראות דבר אחד, אני רוצה לראות את בני יהודה מתלהבת קצת יותר במשחק. זה הכל, תן לי לראות שבני יהודה רוצה את המשחק הזה. לבבידי מקבל את המסירה מזיקו. זוקווה מחכה עכשיו לבבידי. הנה אבו פני, עבודה טובה של אליסון דו סנטוס, ויש שם פגיעה בראשו של דור ז'אן. גולדנברג עולה גבוה. טוב, דור ז'אן חש מה שאנחנו לא ראינו, אבל הוא בסדר. זובס טקסה. אנחנו דיברנו על קצב מהיר, בני יהודה לא שיחקה בקצב כלשהו במהלך המחצית הראשונה. זה הסיבה גם שלא הגיעו למצבים, היה להגנה של חדר היה קל להתמודד עם המעט התקפות האיטיות של בני יהודה במשחק היום. שם נותן את הכדור הזה, אישי כהן יצטרף להתקפה, גם גדיר שם, הוא מצוין עכשיו לבלטקסה, ויש לו את היכולת. הכדור הזה לא טוב, חוץ בני יהודה. עכשיו שומעים את הקהל של בני יהודה. טוב מאוד לזיקרי. אוי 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 אוי, זובס ממהר לשער, זו הטעות, בני יהודה יכולה לשלם עליה. זיקרי, הצלה גדולה של זובס. איזו פדיחה של רועי זיקרי, זה היה צריך להסתיים בשער. לא מתאים, לא מתאים לו. אולי זה ירגיז את בני יהודה. תקשיב, אני דווקא חושב שזה מתאים לו, כי אם הוא הבקיע רק 3 שערים העונה, אז קיבלת עכשיו תשובה. כן. למה מסוגל או לא מסוגל רועי זיקרי. יש הוא בישל שער יפה בדקה 25, אם הוא היה כובש שער יפה בדקה 48, זה היה שונה לחלוטין. ותראה כאן את הטעות של אליסון דו סנטוס ורועי זיקרי. אם היה גם מרים ראש, היה רואה שאין שוער בשער, כי זובס שלמה מהר לחזור לשער, הוא הבין שהשער שלו מופקר. זה שהוא חזר לשער פשוט עשה לזיקרי בעיה. אם היה רץ החוצה, היה לו יותר קל להגביע את הכדור מעלה ולעשות את 1-0, אבל זה שהוא חזר לשער. עכשיו הטעות של הגנת הפועל חדרה, זו כמעט עבירה, או שזו עבירה בתוך הרחבה? הנה המתפרצת, אבל הכדור של אליאל פרץ לא מדויק. סל גדול לבני יהודה. דן מורי פה מעט, הוא מעט למעין שנייה, ובגלל זה הוא איבד אותו. יכל פה להיגמר גם בשער. אבל המשחק הרבה יותר מעניין בהתחלת המחצית השנייה מכל המחצית הראשונה. עמיחי. שי מזור. מי ייתן מזור למשחק הזה? בני יהודה משחקת טוב בחמש הדקות הראשונות של המחצית הזו, והנה הכדור הזה לקרן. מהם ביה? ומהם בלה? מהם ביה, מהם בים, מהם כמו, מהם לא בלו. מצליח לייצר כאן את המשימה שלשמה אהובה, שערי.
לכניסה הזו של מוחמד גדיר באמת תכניס שינוי במשחק של בני יהודה. אם הפועל חדרה חושבת להביא אותו במקומו של לוסיו, כדאי למהר מהר לוותר על הרעיון הזה ולשאיר את לוסיו. את מי במקומו של לוסיו? את אוזוקו. אוקיי, הנה הכדור הזה שמורחק על ידי פוצ'יבה. מה, אם לוסיו יעזוב עד מחר, אוזוקו היה כבר כאן, הביאו אותו במטרה שיהיה חלוץ נוסף. הוא אומר לא לשחרר אותו, הוא לא רוצה ללכת. מי? לוסיו? הוא לא, לוסיו רוצה לשחרר בחדר, אני בטוח שהוא רוצה לשחרר בחדר, הוא בטח לא רוצה לקריית שמונה. הכדור הזה לא עובר במלוא היקפו את הקו. בלטקסה. הכדור יוצא וזאת קרן שנייה של בני יהודה, ואפשר לומר רשמית, בני יהודה נראית הרבה יותר טוב. בפתיחת המחצית השנייה, השאלה, מה היא תעשה עם כל הטוב הזה? דן מורי גם עלה למעלה, גם דו סנטוס. הם רוצים את האחת-אחת. הם מאוד רוצים את האחת-אחת. למי יגיע הכדור? לג'ידן. אבל לג'ידן, כמו באימון, הכדור הזה היה בשבילו. קל. זה בתחילת אימון, שלא רוצים שהוא בטעות ימתח משהו. עוד שלא יתחמם, אתה אומר. נותנים לו כזה כדורים כאלה כלילים. סם רבח, זוקווה, רועד זיקרי, שיכול לראות את לבבידי. הנה זיקרי, מסירה מצוינת שהוא נותן שם. גורפינקל, התנועה של אבו פאני אל תוך הרחבה, קרן להפועל חדרה. יש פה כדורגל. כן, קרן מצד זה, קרן מצד השני. סך הכל המחצית השנייה הרבה הרבה יותר טובה מהמחצית הראשונה עד עכשיו. ולא מצליח לסכן את השער של זובס. מוצלח עד עכשיו לדור ז'אן. אתה בכפפות של משי, הייתי אומר גרוע, לא שלא רע, גרוע. בגלל הקור הגעתי עם כפפות של משי, שלמה. כן, לא רע. כביש הלוי שוב, מכאן אני רואה אותו במהר אל הספסל, לומר שם כמה דברים לצוות שלו, בזמן שאוזוקווה מאבד את הכדור. שעברה, שתי הקבוצות נפגשו וארבעת המפגשים כולל בפלייאוף העליון הסתכמו ב-3-1 לבני יהודה. הנה ליאל פרץ, אבו פאני מדלג ברחבה, נופל, ממהר ליפול מוחמד אבו פאני, שעכשיו מחזיר את זה מצוין לזיקרי. הנה הזדמנות, וזו ההזדמנות, פרץ נבלם, זה עדיין לא נגמר, ועכשיו ההתקפה הזו מסתיימת, הגנת בני יהודה ניצלת כאן, והפועל חדרה קרובה יותר לשני שלה, וזהו מורי שמרחיק, ופוצ'י וינסה להתחיל התקפה החדשה של הפועל חדרה. מה שטוב בחדרה, שמצרפת הרבה מאוד שחקנים. כמו את לבבידי עכשיו, הנה זה עולה, והכדור הזה מורחק עד לחגי גולדנברג. חוץ של הפועל חדרה. יש פה לא מעט רגעים מהנים של כדורגל במחצית השנייה. כן. את הדאבל פאס של אבו פאני. איזה כדור. איזו מסירה של זיקרי. תראה, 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 אם ליל פרץ היה קרוב לשער השני שלו. טמבי סגס מציל כאן את בני יהודה מספיגה שנייה. ומונע צמד של אליאל פרץ.
10 דקות במחצית השנייה. כדור החוץ של דיאלה בבידי. דיה עם צ'קים לבד בידי. ממש מתחת לאף של אוהדי הפועל חדרה. הוא לוקח את הכדור הזה. פרץ. איזו טעות, אבו פאני, פוצ'יבה, מה תעשה חדרה? למה פוצ'יבה לא מחפש את השער? ועכשיו הוא זוקווה, נוגח לחוץ. נהודה תבצע חילוף שני, ייכנס אריאל לזמי. הוא מחליף את מתאה לואיץ'. פצוע. צריך לבדוק את הסוגיה הזו. חילוף שני של אלישע לוי. הרחקה של רבח. אלישע לוי מוותר פה על אחד מסכני התקפה הטובים שלו. אין לו ברירה, הוא פצוע, אתה לא מבין, הוא פצוע, הוא לא יכול לשחק, הוא עלה כבר פצוע, הוא משך עד עכשיו, הוא לא יכול יותר. פצוע שלא יפתח, שלמה, לא? לא, תשמע, הוא שחקן חיוני לקבוצה. אבל טקסה מגביה, יש שם דחיפה של גדיר. טוב, הוא לא יכול היה להגיע לכדור הזה, ביחרו את הקבוצה השולטת, שלחו את המילה שולטת ואת קריאתכם לפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט, אולי תזכו בשבוע הבא. מי ששולט במגרש, מנצח! Any time, any place. Tidy run. הקרקפת שלך מגורה? השתמש באלפסין, שמפו קפאין היברידי. מרגיע את הקרקפת ומטפל בשר דליל. מה הוא עושה במגרש? שמישהו ייקח אחריות? רק בפלאפון, סמארטפונים עם 5 שנות אחריות. על מים חמים לא מתפושרים. ועכשיו, במבצע מיוחד ללקוחות המסרגז. 58 דקות כאן אצלנו. הוריד את ה... הוריד מיימבלה לשחק בקישור ולזמי לשחק את השחקן חוד מצד שמאל. מיימבלה הלך לשחק כקשר קדמי יותר. מיימבלה. בא לימבלה. לים. כן. מלא. עכשיו זה מגיע לבלטקסה ואריאל לזמי איתו. מיימבלה מצטרף מאחור. יש הרבה אופציות עכשיו בתוך חלק המגרש של בני יהודה, חוץ של הפועל חדרה, חוץ לבני יהודה. מזור. תבי סגס, מיימבלה. מיימבלה זה מה מלא. שמע, אני, אתה יודע, אני לא ממהר לשפוט אותו, בסך הכל משחק שני שלו. בני יהודה תצטרך לדעת לנצל אותו. אתה מביא שחקן זר, אתה רוצה שהוא יהיה מעל הממוצע, שיהיה קצת יותר טוב. אבל אתה גם לוקח בחשבון שחבלי הלידה יהיו קצת. שחקן טוב משתלט מיד, מותק. לא צריך זמן בשביל להשתלט. אתה רואה מיד במה מדובר. לא צריך להיות חכם גדול בכדורגל בשביל להבין מיד אם יש לך עסק. שם מזור, פוג'יבה בחילוץ מצוין, הנה לבבידי, יופי של מסירה לפרץ, וזה הולך לזיקרי. וזוקווה ניסה לעשות תנועה, אבל זיקרי עוד לא היה עם הכדור. ועכשיו זיקרי פורץ קדימה, ומריץ קדימה את זוקווה. זו הזדמנות של הפועל חדרה, תראו את ההצטרפות של זיקרי! זיקרי לא מצליח להגיע, אבל יש בסביבה את לבבידי. הפועל חדרה עם הרבה שחקנים בהתקפה הזו, הנה פרץ נבלם בתוך הרחבה, ושוב זיקרי עם פס נהדר. בני יהודה, 60 דקות של משחק, עדיין בפיגור, מאז השער של אליאל פרץ בדקה 25.
פציעה בברך, אגב, אותה פציעה של מתאה לואיץ', לא משהו חדש. מקווה עבור בני יהודה שלא מדובר בפציעה רצינית. יהודה רוצה את זה. תראה, תראה, תראה את האיבוד כדור הזה. זה לא להאמין, אה? כל כך הרבה שחקנים שנמצאים עכשיו בתוך חלק המגרש של הפועל חדרה, ובני יהודה לא מצליחה להגיע למצב. מורי טקסה מהם בלה בא לקבל, מבקש את זה אליסון. אולי עכשיו יש את גדיר בתוך הרחבה, מזור שם, והם האמבלה לוקח. אמביסאגס סנטוס רחוק מאוד, רחוק מאוד מהשער של אוסטין אג'ידה, ויש שם קרן. הנגיעה של קרה ברץ על קר הדשא, עושים את הרגל. כן, דידיה קומביניה היא החילוף הראשון. שרון נימר, מה קרה לאליאל פרץ? בואו נראה אותו כאן. מוקם, הכל בסדר. אני חושב שהכל בסדר. פגש את הכדור לרגל, מה שכאב לו, ואליאל פרץ מפנה את מקומו. יגאל, כן, אליאל פרץ מפנה את מקומו, כובש השער. זה לא מדובר בפציעה הזו, זו רק מתיחה. נזכיר, כמעט ארבעה חודשים שהוא לא פותח במשחק. בשבועיים האחרונים הוא לאט לאט נכנס לעניינים, לכן אין רצון לסכן אותו לקראת המשך הליגה. דידי קוגבניה ייכנס במקומו, וקוגבניה יכול מאוד להיות שזו הופעתו האחרונה בהפועל חדרה, ואנחנו נסביר. מדברים על טרייד בין מכבי חיפה להפועל חדרה, במידה ואותין עובר לחדרה, גורפינקל עושה את הדרך ההפוכה כדי לפנות נות לו מקום לזר, קוגבניה יוקפה. מעניין. והנה הכדור הזה שלא מגיע לדידי קוגבניה. במה יועיל אותין להפועל חדרה? שאלה טובה. אליסון. אבישי כהן. הכדור הזה טוב, איזו הצלה גדולה של אוסטין אג'ידה. ולא בפעם הראשונה, זה המצב הטוב ביותר של בני יהודה במחצית השנייה. ובואו נראה שוב את לזמי שמשחיל כדור, דורז'אן מסייע, גדיר כמעט כובש. דחף את הכדור, דחף במקום מבוט. הכדור הזה ללזמי, עובר מעליו. בעליבות קוגבניה הפעם. אגב, במחזור הבא, הפועל חדרה מארחת את הפועל כפר סבא, זה קורה בשבת, אנחנו שלמה נשדר את המשחק הזה. כן. הנה הגבהה, ועכשיו גדיר מעל השער פעם נוספת, תוך 40 שניות, הוא מחמיץ פעמיים. הוא יכול להרביץ לדשא, הוא יכול להרביץ לעצמו, הוא יכול להרביץ. והנה שוב את ג'ידה, תראו איך הוא מונע כאן את השוויון של מוחמד גדיר. תראי לשמוע את שריקות הבוז העצבניות של אוהדי בני יהודה. אתם מוזמנים בבית לבחור את הקבוצה השולטת ואולי לזכות בשובר מתנת. שלמות זה גול ניצחון בדקה ה-96. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. קונים עם אמריקן אקספרס וצוברים נקודות שהופכות לטיסות בכל חברות התעופה. באתר אקספרס פליי, אמריקן אקספרס. כל מכונית שתרצו, 499 שקלים. כוכבית 3006. פולו רלף לורן, בחנויות פקטורי 54 ובאתר. זהו יאב גורפינקל, הכדור מיועד לאוזוקווה. רך מדי, ג'וניור אוזוקווה. ביתר ירושלים שלמה עולה ליתרון מוקדם על הפועל כפר סבא 1-0. סוויץ!
אנדלה, מורי. כן, בדקות האחרונות שליטה מוחלטת של בני יהודה. כן, נראית מצוין בדקות הללו, ומגיע למצבים. הנה לזמי, אני אוהב שהוא נמצא על המגרש. יש בו כל כך הרבה כישרון בבחור הזה. וזו ההגבעה, והכדור מורחק על ידי אבו פאני. עוד ניסיון, גדיר הופך. מי יגיע הפעם? דור שם. וזהו בלטקסה. שוב לזמי. נילה לי מיים בלי. איזה שליטה. מעט כדור טובה, בני יהודה. בדקות טובות של כדורגל. בכלל יש לנו יופי של מחצית שנייה. מיים בלי. שם מסוכן לאבד את הכדור. זוקווה, פוצ'יבה, ותראו את ההצטרפות של זיקרי ופוצ'יבה בכדור פשוט רע. אין לי מילה אחרת. במקום להשלים כאן מתפרצת עם מסירה קדימה, הוא מוסר את הכדור הזה לאחור. ולכן אמרת שסולומון דניאל טכני טוב יותר בהתקפה. בלטקסה, מוציא כאן עוד ניסיון אחד של בני יהודה לשער שוויון. לזמי גולדנברג ופני על קר הדשא, וגם גולדנברג על קר הדשא, עד שבני יהודה בטוח ששחקני הפועל חדרה החליטו פה ליפול לבזבז זמן. גולדנברג בינתיים מתאושש, ואבו פאני מקבל את הטיפול. טוב, הנה הוא עד הסולין דואג שיש שם סדר, ועוד מעט נדע מה שלומו של מוחמד אבו פאני. עוד אני אומר, בינתיים מרוצה מהיתרון של הקבוצה שלו, אבל זה מרגיש שלמה של בני יהודה מתקרבת. כן, תשמע, קודם כל היא צריכה להפקיע שער, בינתיים אנחנו לא רואים את זה. אלה ההתדמנויות, החמיצה, אפשר להגיד שהג'ידה הציל, אבל בסך הכל השליטה מוחלטת של בני יהודה במגרש. השעון רץ. השעון רץ, הוא לא מחכה שלמה, הוא לא מחכה לאף אחד. 22 דקות ללא תוספת זמן, זה הרבה זמן, אבל זה גם מעט מוזר. חמד אבו פאני מחכה לקבל אישור להיכנס. מה, אוהד הסולין יותר מדי תיאטרלי, גם בתנועות שלו, גם בדיבור עם השחקנים. בוא נתעסק במשחק, לא צריך להתעסק בדברים שוליים, יותר מדי הסברים. חבל. חזר אבו פאני. קבלו את אבישי כהן. זור, מורי, הרבה כדורים עוברים דרך מתן בלטקסה במחצית הזו. אליסון, אבו חם שלו. אבו פאני ולבביני נגד הפועל כפר סבא בשבת לא ישחקו. צהובים. יש להם צהובים, כן. זה יתרון משמעותי להפועל כפר סבא, שאבו פאני לא משחק. מורי, הזכיר, הפועל כפר סבא בפיגור מול ביתר ירושלים ברגעים אלה ממש. בינתיים זהו דידיה קוגבניה.
עוד כמה של בני יהודה. קר הדשא, אז יחסית למה שקורה עכשיו במושבה שם לפול כפר סבא לביתה מירושלים, פה מצב הדשא הוא טוב מאוד. מושבה, דשא זוועה. אוי ואבוי. 70 דקות. זה בישי. קורה. כן, קורה. עכשיו זה קורה, מהם בלה. טקסה, תנועה טובה של לזמי. סיבוב יפה. כן, הקהל צריך להיות מדויק במסירה, וזו ההקבעה, אג'ידה נשאר בשער. הכדור הזה עובר גבוה מעל גדיר. טוב, מאז שגדיר נכנס, במקום זה נאטי, אתה רואה את התנועתיות בהתקפה של בני יהודה. הוא נכנס פנימה יותר יחד עם ז'אן, ועושה שני חלוצים במרכז של לזמי משחק יותר מצד שמאל, אבל עוד פעם. חייבים יותר מחץ, יותר התלהבות ויותר הצטרפות, וגם להעיז לבעוט קצת יותר מבחוץ. עד עכשיו, מכל המצבים, הניסיונות לחדור מבעד להגנה של הפועל חדרה דרך המרכז, זה לא מצליח. חייבים לשחק הרבה מהצדדים, לבוא שניים על אחד מהאגפים, והם לא עושים את זה. עוד פעם דרך האמצע, עוד פעם דרך האמצע, ובאמצע יש פעם שלושה גרזינים חזקים מאוד שלא נותנים אפשרויות להתקפה לבני יהודה. שי מזור למורי, ומורי כבר לבלטקסה. זה כדור טוב, לזמי, כדור הזה מורחק, בני יהודה עם הרבה סבלנות בדקות האחרונות, ממשיכה. מי שקצת נעלם הוא זיקרי, אבל בואו נראה אותו במתפרצות. אבו פאני, מחפש את השטחים הפנויים יותר. זהו טמבי סאגס. הכדור עכשיו ל... חוץ. היה מיועד לזיקרי, ותראו את השליטה של אליש הלוי בכדור. אליש הלוי עוד רגע יוצא למתפרצת, שלמה, לא בהתלהבות. בלה. הוא מאבד כדורים הבחור. וזוקווה. טוב מאוד. זיקרי. חייב לראות את לבבידי, רואה אותו ונותן לו כדור לא מדויק, יש שם עבירה של דיה לבבידי. לזמי. הנה ההגבהה הזו, כדור ללא כתובת. של מילה לי, מיים בלה. כן, זה חילוף מעניין, ייכנס גלעד אברמוב בין ה-19. יתפוס את מקומו של ג'וניור זוקווה. אברמוב עם הופעה עשירית העונה במדעי הפועל חדרה. שחקן צעיר, מאוד מוכשר, עם יכולת טכנית גבוהה. שיחק כבר כמה תפקידים השנה בקבוצה, גם כשחקן כנף, גם בקישור הדפנסיבי, גם בקישור האופנסיבי. ועכשיו הוא גם כן ישחק גם חצי חלוץ, חצי קשר כזה, הוא שחק יותר, יעזור לקישור. ריבה,
דן מורי. זמן של בני יהודה עוזל, יש להם רבע שעה עד הסיום, אתם יכולים לבחור את הקבוצה השולטת ואולי תזכו בשבת. מה אתה אומר? דקה 76? יס פלנט, חוויית הקולנוע הטובה בעולם. Nothing beats a Columbia jacket. הדור החדש של מזדה 3 מדהים שהיא גם משפחתית. מזדה, prepare to be amazed. עכשיו בביטוח ישיר עד 45% הנחה בביטוח מקיף לרכב. תוך 21 השערים שכבשה עונה בני יהודה, 10 מהם הובקעו ברבע השעה האחרונה, ואנחנו בתוך מסגרת הזמן המדוברת הזו. השאלה איך הקלפים מסודרים היום אצל אלישע לוי בחבילה, אם הקלפים יהיו מחייכים או בוחרים. זובס, זובס לא, לא הזכרנו אותו רק באותה טעות, נכון? כן. של הגנת בני יהודה, והוא הציל פעם אחת מול זיקרי באותה התקפה מתפרצת. כן. וזהו. אין לו. לא נזקק לא... למעבר מכך. ג'ידי עשה כמה צלות לעומת זובס שלא לא היה צריך ליפול בכלל. זהו אליסון דו סנטוס. טים הויבך כובש לזכות מכבי נתניה שעולה ל-1-0 על הפועל באר שבע. מכבי נתניה, לא הזכרנו אותה, גם היא עם 29 נקודות, היא מנצחת היום. היא בגוורדיה הזאת. היא גם בגוורדיה, היא באותה חבילה. ושוב, גולדנברג כבר נפל, כבר ספג פעם אחת חבטה בראש. גם לבביטי בענייני ראש. אם היה מקרה עין, הייתי שואל מה אומר על זה, או מה אומר על זה שייקי אופיר, זכרו לברכה. אבל במקרה ראש, היה פחות חזק. רבידי לוקח את הזמן, בחדרה יודעים שיש עוד פחות מ-13 דקות, והם כל כך רוצים לנצח פה, כי נכון לעכשיו... קרובים. שמע, הם עוברים את הפועל תל אביב, גומרים במקום 50. והם גם לפני מכבי נתניה, כי נכון לעכשיו הפועל חדרה עם 31 נקודות. עוברת גם את הפועל חיפה בזכות הפרש שערים טוב יותר. כן. מזנקת למקום ה-50. הפתעה גמורה, אני רוצה להגיד לך בכלל כל מה שהקבוצה הזאת עשתה בשנתיים האחרונות. מדהים. עם התקציב הכי נמוך בליגה. אחד הנמוך. בוא נגיד של כפר סבא. דומים, אוקיי. אלה התקציבים הנמוכים ביותר בליגה. אבל איפה כפר סבא ואיפה חדרה? נס ציונה. שיש שכר שחקנים, נס ציונה זו הקבוצה הכי... הכי צנועה בליגה שלנו. טקסה. הטובה של דיאלה בבידי. אגב, כשהפועל חדרה ירדה ליגה בפעם הקודמת מהליגה הבכירה, עונת 78-79, בני יהודה ניצחה אותה פעמיים. וואה, זה כדור כואב. ולבבידי חטף פה כדור באחד המקומות הכי כואבים. כן, גם כשקר בחוץ, בכלל... זו בומבה. ודיאלה בבידי לוקח אוויר כשאנחנו נועלים כאן אוטוטו 80 דקות של משחק.
הבסורים מבקש לאפשר לדיאלה בבידי להתאושש מחוץ בתחומי המגרש. תחת אלישע לוי בני יהודה הפסידה כאן להפועל תל אביב, הפסידה כאן למכבי חיפה, והיא מתקרבת להפסד בית שלישי תחת אלישע לוי. זה גם יהיה הפסד, אם היא תפסיד כאן הערב, הפסד בית חמישי בבלומפילד ברציפות. זה עולה חזק מדי, זאת טעות, זה בלטקסה, והכדור של בלטקסה מנותק מההתקפה הזו. מזור. אז אבישי כהן, זהו מזור, וזו הגבעה, וזו הזדמנות. פעם נוספת, מוחמד גדיר, מחמיץ. אתם רוצים לבחור שוב את הקבוצה השולטת, ואולי אולי תזכו בשובר מתנה. לצפות במשחק כמו מלך עם LG OLED TV, The King of TVs by LG. מי ששולט במגרש מנצח. Anytime, any place. Tally run. 90% מהלקוחות ממליצים אלדן. אלדן, נותנים את הנשמה. פארק העסקים החכם קיסריה, שטחים להשכרה בהתאמה אישית. תהיה פה תוספת זמן, כשעוד מעט בני יהודה תערוך את החילוף השלישי שלה. אמיר רוסטום עומד להיכנס. מורי, כהן, נסה לסדר לבד את המצב, יש לו את היכולת, זה עולה טוב, הנה הזדמנות זה מעל השער, והראש היום עובד כאן שעות נוספות, דור ז'אן חתום על הנגיחה הזו. מתן בלטקסה יפנה מקום לאמיר רוסטום. מתן בלטקסה אחד הפעילים במחצית הזו. אני לא מבין את פשר החילוף הזה בדקות האלה של סיום המשחק, ואתה רוצה לנצח את המשחק, אתה מחליף מגן במגן. אני באמת לא מבין מה המטרה פה, מה? ועוד מגן שהיה פה פעיל מאוד, אתה מלטקסה במחצית הזאת. כן, הוא לא דייק ברמות, אבל בסך הכל... כמה כדורים לא רואים. בין ה-20, המגן השמאלי בן דוד של ביברס נטחו, מה שבא שיחק בירוני נשר, הרד לי את עונת הבכורה שלו בבוגרים לליגה ב' זוכרים אותו בנוער של הפועל קריית שמונה. הנה קוק בניה מוסר בתזמון מצוין לזיקרי, כי אין נבדל כאן. מורי איתו, זיקרי מהיר יותר, ותראו את מורי כמה הוא חכם ומנוסה. דוחק את זיקרי לפינה, וזיקרי מסתדר עם המהירות שלו, ומה יעשה זיקרי? מעלה את זה, ואבו פני... אבו פני שוב נופל שלא לצורך. אבל לא מוותר, יש לו תשוקה במשחק למוחמד אבו פני. איזה חוסר מזל שלו עם הנפילה. ועוד מעט ייכנס הסיניור, המנהיג של הפועל חדרה, מנשה זלקה. סך הכל חילוף שני של שרון מימר, שימו לב לשעון. בני יהודה כאן מחזיקה הרבה יותר בכדור, רואים את זה בכמות המסירות שלה. אוסטו. עבירה, הוא רגל עץ, לא נעים. חטף שם אריאל לזמי. אתה יכול לומר בוודאות מלובני.
שהפועל חדרה מנצחת לא משחק אחד ולא שתיים בגלל ההגנה שלה. גם היום, גם היום ההגנה של הפועל חדרה מנצחת עבורה את המשחק. יחד אתה יודע מה, אפילו עם ג'ידיה שעושה היום שתי טעויות, אבל בסך הכל הוא גם הציל שני שערים בטוחים. ואני חושב, שמשחק ההגנה זה לא רק שחקן בודד, אלא כל משחק ההגנה. הנה, זה פשר החילוף שלמה. שרון מימר מוריד את רועי זיקרי, מכניס במקומו את מנשה זלקה, הוא רוצה לחזור הביתה עם שלוש נקודות. כן, עוד חילוף הגנתי. לא מספיק הגנה חזקה, הוא מחזק אותה עוד יותר. חמש הדקות האחרונות לפני תוספת הזמן של הערב הזה. מחזור ה-22 בליגת הבורסה לניירות ערך. האם אנחנו מתקרבים לניצחון השמיני העונה של הפועל חדרה? אין הגיעת יד. זה עוד יכול להיות בבדיקת שופט המסך. בני יהודה יודעת שהזמן שלה אוזל. מיימבלה, כדור לא טוב. גורפינקל. משחק לא טוב של מילאלי מיימבלה. התקפות היום הגיעו יותר מצידו של אבישי כהן, אבל לא בצורה משמעותית. על האגף של רוסטום כרגע, אבל מקודם בלטקסה היה פעיל מאוד, במיוחד במחצית השנייה. הנה אמיר רוסטום. צ'רקסי שגדל בריחניה. אגב, סלב הקרש את שלמה ארוך, תלקק את האצבע. רוח נהדר. אבישי כהן. מיימבלה. מורי. חושב שבני יהודה בעיקר עוסקת בהנעת כדור. מה עם סיכון השער של אג'ידה? כהן פחות חזקים במשחק הזה. שרון מימר שם שם לא אוטובוס, יש שם בונקר. תראי כמה שחקנים שורים על השער, 1, 2, 5 ועוד כל השלושה קשרים מהרגע שפרץ יצא בכלל המשחק של חדרה נגמר. זאת אומרת, אין לחדרה שום משחק התקפה, עוד אבו פאני מנסה, עכשיו גם זיקרי בחוץ. אגב, אני הבנתי את החילוף, הבנתי וקיבלתי את החילוף של שרון מימר עם אליאל פרץ, הוא לא רוצה לסכן אותו וזה בסדר, בסדר, אבל את רועי זיקרי, תשאיר אותו למגרש, תצליח להבקיע כאן עוד שער. הנה מורי. כהן, חוץ לבני יהודה, 88 דקות מלאות. גדיר, הוא לא מגיע. גם ביסאגס וגם לזמי. שקצת נעלם בהתקפות האחרונות. גם בדקות האלה, במקום שחק... חטפת בומבה. במקום ששחקו שחקנים על הקו, תסתכל, כולם נכנסים באמצע. במקום שחק... טעות, טעות, טעות. הקו היחיד שמגיעים ממנו זה הקו הזה, של אבישי כהן, והוא מעלה את הכדור. לזמי. זו ההגבהה. הכדור יגיע לקוקבניה, וקוקבניה מהיר. מה יעשה מול אליסון דו סנטוס? תראה, במקום לחפש את המתפרצת, הוא פשוט עוצר ונותן עכשיו לבני יהודה זמן להתארגן. כי הוא לא יצטרך לעבור. שלח כדור. אם זיקרי היה פה... אם היה, אבל זה בחוץ. וזה בדיוק העניין עם שיקול הדעת, אבל שרון מימר מעדיף לשמור על התוצאה הזו. מגיע לחדרה לספור פה שער בגלל ההתבנקרות הזאת. הם מאפשרים לבני יהודה ללחוץ. אבישי כהן, יש נגיעת יד מכוונת, יש כדור חופשי להפועל חדרה. עוד מעט תוספת הזמן, אני מניח שנקבל משהו כמו שלוש דקות, אולי אפילו ארבע עם הישיבה של חלק משחקני הפועל חדרה על קר הדשא. מחזקת כדור כמעט מוחלטת של בני יהודה,
בדקות האחרונות, רואים את זה בסטטיסטיקה. למה הדקות האחרונות? כל המחצית השנייה. כן, אבל בדקות האחרונות זה 72%, זה משמעותי. כל המחצית השנייה הייתה בשליטה של בני יהודה. התוצאה של טקו הייתה משקפת יותר פה את המשחק הזה, אבל כמו שבני יהודה נראית היום, אין לו שום סיכוי. זאת ההזדמנות, סלקה. חמש דקות זה יכול להספיק על השער שוויון של בני יהודה. יכול להספיק. בשביל להימנע כאן. מפסד בית חמישי ברציפות. זלקה נותן לנו לבבידי. אגב, חדרה השלימה את כל שלושת החילופים שלה. החילוף האחרון שביצע שרון נימר, עבירה של מנשה זלקה. פני שוב כהן ושוב הקהל של בני יהודה על הרגליים והם מתוסכלים ממה שהם רואים ומהעובדה שהפועל חדרה פשוט מנצלת את כל מה שקורה כאן לטובתה. חודשי ובמאבק טוב. זהו אבו פני. עכשיו לקוקבניה, סגירה טובה של אליסון. פאול. היתרון של בני יהודה, לא תהיה שריקה לעבירה. לזמי. בגלל שזלקה נכנס עם כל ההתלהבות שלו, הוא פירק אותו. הנה ההקבעה הזו. ג'ידה עודף. יהיה פה כרטיס צהוב למנשה זלקה על העבירה ההיא. כן, מגיע לו. כן. העבירה על אליסון דו סנטוס, הפגיעה באליסון דו סנטוס, לא נשרקה העבירה. החלטה נכונה של אוהד אסולין, רוסטון. כל האחד זה שחקנים, תראה, 10 שחקנים בתוך הרחבה. זה עולה. אוטוטו. תמי סגס. הדור הזה מורחק לחוץ. פחות משלוש דקות עד לשריקה האחרונה שלו עד אסולין. הפועל חדרה מתקרבת לניצחון מספר 8 בעונת 2019-20. זה באמת יהיה חתיכת ניצחון. לא מוכנה לוותר עדיין. זה עולה בסוף מצד, אדיר היה שם. אסולין מורה על קרן לבני יהודה. הוא הגיע לכמה מצבים במחצית הזו, ארבעה לדעתי מוחמד גדיר. וזובס עולה לקרן. מה זה כבר משנה, הוא אומר לעצמו 1-0-2-0. זה צודק. יותר חשוב, נוגח את הכדור הזה עכשיו פנימה. אני מתאר לשלומו שזה יכול. אז הוא... זו יכולה להיות אופציה מעניינת. הגיבור של הערב. שי מזור ייקח את הכדור הזה. שימו לב לזובס. שי מזור מעלה, הכדור פוגע שם בקוקבניה, ויש שריקה של אסולין למזלו של אמיליוס זובס, השוער הליטאי הבינלאומי. ושוב שחקן של הפועל חדרה, חגי גולדנברג. תזכרו, זו פעם שלישית שלו על הדשא, אולי אפילו רביעית. הוא חטף איזושהי חבטה בראש מוקדם יותר. הפעם כנראה זה לא מקרה ראש, כמו שאמר. ואנחנו נכנסים אל הדקה האחרונה. הפועל חדרה הולכת ומתקרבת לניצחון רביעי בשישה מחזורי ליגה. וזרקו לבקן, כמדומני, ארבעה שערים בכל המחזורים האלה שניצחה. הכל ב-1-0, 1-0, 1-0. גם 1-0 של השער. תבין, ארבע שערים, 12 נקודות. נכון? כן. זה נדיר, זה נתון נדיר. בכדורגל הישראלי הנתונים האלה הם לא מגיעים, יש פה לא מעט קבוצות שמנצחות 1-0. 1-0, 1-0.
הצ'אנס האחרון של בני יהודה. איפה לא? להוציא משהו מהמשחק הזה לפני שהם עומדים לרשום את הפסד הבית החמישי ברציפות. חוסר היציבות של בני יהודה זה דבר מאוד מאוד יציב. מסתבר שגם בעידן אלישע לוי. זו ההזדמנות האחרונה. והכדור עושה בידיים של אג'ידה, ואוהד אסולין שורק לסיום הערב הזה. שורק? לא. הוא מחכה עוד כמה שניות. עוד שחקן שורק של הפועל חדרה. לוקחים את הזמן החבר'ה מהפועל חדרה. נו, אומר מימר. לשופט הרביעי ניב שטייף. הוא בודק מבין השחקנים שלו, עוד לא התיישב על הדשא במשחק הזה. וזהו. ניצחון חוץ גדול ומרשים, ניצחון רביעי בשישה מחזורים להפועל חדרה שמזנקת עד המקום החמישי בטבלת הליגה. בני יהודה עם הפסד בית חמישי ברציפות מרגישה שבלומפילד זה לא ממש בית. ערב חדרתי גדול כאן בבלומפילד.